ולפני שנתחיל לסרטון, תוך כדי שאני מראה לכם את הדברים שיש לי, תנו לייק, תפעילו פעמון ותרשמו לערוץ, תפעילו פעמון על הכל, זה גם כדי לצאתם בזמן אמת, והעדכון החדש שאני הולכת זה של השני, ותנו לייק, תפעילו פעמון. רגע, תגיד לי אבא, השגתי יש לנו לג'נדרי ראשון. טוב חברים, זה הסרטון, תנו לזה פרמון על הכל, השגנו לג'נדרי ראשון, את ספייק, סוף סוף יש לי לג'נדרי, אני חשבתי שיצא לנו רגע, אבל לא ציפיתי. לספייק זה באמת כל כך דמות טובה. אני הכי אוהב אותו במשחק, תראו לי מה אתם הכי אוהבים בג'נדרי ובמשחק כולו, ואני כבר בסרטון הבא. לראות.